נזכר בלב, כי שם שורש החיים עלי אדמה. הגוף שלנו מקבל חיים דרך הלב, ואז כוח החיים מתפשט בכל האיברים. משם החיים עולים למוח. ובמוח אנחנו מקבלים חיים עליונים, חיים שקשורים לשמיים. הלב הוא המרכז של החיים על הארץ, והמוח מחבר אותנו לעולמות של שכליים שמאירים לנו מן השמיים. אז נזכר בלב, ונתקרב למקור הזה, כדי שנוכל לפתוח את צינורתיה, שעל ידם היא מקבלת חיים. מה שחוסם את צינורות הלב, קשור למה שעברנו, מאז שנולדנו, מאז שהיינו על האדמה הזאת. מה שעברנו מאז שהיינו על האדמה הזאת, קשור לכל מה שקרה ללב האנושי מאז שהוא נוצר. כל חוויה, כל תהליך, כל מחשבה, כל מה שראינו, כל מה ששמענו, כל מה שעברנו, כל מה שהרגשנו, כולם נהיים עדשות לכוח החיים ששוכן בלב. אם יש משהו שפוגע בלב, הצינורות נחסמים. אם יש משהו שמפייס את הלב, הצינורות נפתחים. אז כאשר אנחנו רוצים להתקרב אל הלב, כאשר אנחנו רוצים לפתוח את שערי החיים, כאשר אנחנו רוצים לקבל יותר ממקור החיים, אנחנו רוצים ללמוד איך לפייס את הלב. הפיוס יש לה הרבה חלקים, יש לה הרבה שלבים. הבסיס לפיוס זה שנפסיק לפגוע. לפני שנוכל לפייס, אנחנו צריכים ללמוד מה פגע בלב שלנו ואיך אנחנו נפסיק את הפגיעה כדי שהלב תחזור להרגיש בטוח. לפני שיש ביטחון, לא שייך פיוס. הביטחון העיקרי זה שאנחנו זוכרים את החשיבות שלה, שאנחנו יודעים שהיא יותר חשובה מכל מה שאנחנו מנסים להשיג בשבילה. כאשר אנחנו מבינים את החשיבות שלה, אז היא יכולה לפתוח בנו שאנחנו לא נפגע בה, אנחנו לא נקריב אותה, אנחנו לא ניקח אותה למקומות איפה שהיא שוב תחסם, איפה שהיא תפסיד גישה לכוח החיים ששוכן בה. וכן, בשביל לפייס, אנחנו צריכים להכיר בפגיעה. אנחנו צריכים להודות שקרה משהו שלא היה צריך לקרוא. כל זמן שאנחנו לא מודים בפגיעה, לא שייך לפייס. אם אנחנו אומרים, אבל ככה זה היה צריך להיות, ככה רצו מן השמיים, ככה כבר יצא לפועל ואי אפשר לשנות. כל הדברים האלה יכולים לרצות את המוח, אבל הם לא מרצים את הלב. הלב צריכה שאנחנו נכיר שמה שהיה, היה פוגע. מה שהיה מבחינת הלב, לא היה צריך להיות. כל פעם שהחסרנו חיים מהלב, הלב מרגיש
כאילו פגענו בה בצורה אישית, ואנחנו צריכים להכיר בזה. כאשר הלב מאירה את הגוף, כל האיברים מתפייסים. כאשר הלב נחסמת, כל האיברים נפגעים. כי כולם מקבלים חיים דרך הלב. אם הלב לא מקבלת מספיק חיים, אם הצינורות של הלב נחסמו, אז גם הגוף לא מקבל חיים בצורה ראויה. יש מחסור, ולכן יהיו מקומות איפה שהמחסור יופיע. כדי לפייס את הלב, התהליך מתחיל בחוויות שלנו, האישיות, חוויות שעברנו מאז שנולדנו. והתהליך ממשיך לכל החוויות שקרו ללב האנושי מאז שהוא נוצר. הלב לא תתפייס לגמרי עד שאנחנו לא נכיר ונפייס על כל מה שקרה ללב האנושי. כי כל מה שקרה ללב האנושי עבר אלינו, או בצורה פיזית, דרך ההורים שלנו, או בצורה שכלית, דרך הסביבה, הדברים שראינו, קראנו, שמענו, הבנו, או בצורה רגשית, אנשים לידינו שנחסמו, ואז כאשר אנחנו מקבלים האנרגיה שלהם, גם החסימות שלהם, פוגעים בלב שלנו. אז כל מה שלא נכון בלב האנושי, בכל לב אנושי, באיזשהו דרך פוגע בכל לב, בכל בן אדם, בכל פרט. הלב של הכלל מחובר וחי בתוך הלב של הפרטים. לכן כאשר הבורא רוצה לנחם אותנו, נחמו נחמו עמי, הוא אומר, דברו על לב ירושלים וקראו אליה. ירושלים מייצג את הלב של הכלל, הלב של העולם. דברו אל לב ירושלים, דברו אל הלב של הכלל ותנחמו אותה, כי היא נפגעה מאוד מאוד ממה שקרה כאן בעולם שלנו. כאשר היה חורבן הבית, חורבן הבית המשמעות, חורבן של הלב. כאשר היה חורבן של הלב, הפסוק אומר, כי ריחק ממני, מנחם משיב נפשי. התרחק המנחם שיודע לפייס את הלב, ואז הנפש אין לה איפה לשכון. היא לא יכולה להשיב. היא לא יכולה לחזור. ולכן החוכמה שניתן לנו, חוכמת התורה, היא משיבת נפש. איך היא משיבת נפש? כי ליקודי השם ישרים, מסמכי לב. אם נבין את הרמזים שבמצוות, אז נלמד איך לפייס את הלב. המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא ליבן של ישראל, שנאמר, צור לבבי וחלקי, אלוהים לעולם. הקדוש ברוך הוא מופיע בכל לב שהתפייס עם המציאות. הקדוש ברוך הוא מתרחק כאשר הלב נסגר. הוא לא מתרחק בצורה פיזית, הוא עדיין נותן חיים ללב הזאת. הוא מתרחק בצורה רגשית, כי הלב הזאת כבר לא יכולה להרגיש את החיים. והוא מתרחק בצורה שכלית,
הלב הזאת כבר לא יכולה להבין את עצמה ולדעת את המציאות שלה. אז אי אפשר לגשת לחוכמה בלי שנלמד לפייס את הלב. המוח לבד לא יכול לדעת את החיים, רק כאשר יש שיתוף פעולה של הלב. ורק על ידי הלב המוח יכול לקבל גישה לעולמות העליונים. הנביא, כאשר הוא היה ניגש למעלה כדי להשיג את האמת הנצחית, הוא היה עושה את זה על ידי שהוא היה יודע איך לפייס את ליבו. לכן, והיה כמנגן, כנגן המנגן, ותהי עליו רוח השם. הרוח של האמת שוכן בלב מפויס. וכן הנביא נקרא, ונביא לבב חוכמה. הלב החכם, הלב שיודע, הלב שמחובר למציאות, זו הלב של הנביא. הנביא שניגש אל הבורא שמדבר בשמו, כי שמו שוכן בכל הלבבות. הצרות מצמצמות את הלב, הצרות פוגעות בלב. השגרה, דברים שאינם נכונים ללב, סוגרים את הלב, חוסמים את הצינורות של הלב. ולכן אין לנו נבואה. איבדנו קשר עם העליונים בגלל שהלב נחסם על ידי הצרות. כדי לחזור, כדי להתקרב, כדי להכיר ולדעת את האמת שנותן לנו חיים, אנחנו צריכים ללמוד איך לפייס את הלב האנושי. אין לנו דרך אחרת לגשת למציאות. אין לנו כלי שיכול לקבל את האור העליון אם אין לנו לב פתוח שמפויס ושמח עם המציאות. הפיוס מתחיל על ידי הקשבה. אנחנו לא יכולים להגיע ללב ולהגיד לה. אנחנו צריכים קודם כל לשמוע לה לפני שיש לנו מה להגיד לה. אנחנו צריכים להביא לה להרגיש את עצמה. אנחנו צריכים להביא לה את המקום כדי שהיא תוכל להכיר את עצמה במוח שלנו. המוח צריך להכיר את הלב. המוח צריך להקשיב ולהביא מקום כדי שהלב תוכל לדבר ולהכיר את עצמה. ורק אחרי ששמענו, אחרי שהקשבנו, אחרי שהרגשנו, אז המוח יכול לדעת איך לפייס את הלב. המוח יכול להבין איפה באמת נחסם הלב, איפה באמת נפגע הלב, מה המקום ששם אנחנו יכולים להרפות ולרפאות את הלב. אם מפריע לנו משהו, באיזשהו דרך, זה קשור ללב. זה לא אומר שזה העומק של הלב, זה לא אומר שזה האמת הפנימי של הלב, אבל זה כן אומר שכעת זה מה שמכסה. ואז אנחנו צריכים לעבור את זה, אנחנו צריכים להתגבר על זה, אנחנו צריכים איכשהו למצוא את הדרך לשחרר את הלב, כדי שנוכל לראות פנימה, כדי שנוכל לראות מה נמצא מאחורי המחסום הזה. ואז אנחנו נפגוש דברים יותר מהותיים, יותר אמיתיים, יותר נכונים, שאותם אנחנו צריכים לדעת כדי לגשת למקור החיים. וכאשר עברנו את הפגיעה האישית שקרה ללב שלנו, אנחנו נתחיל להתמודד עם הפגיעה הכללית שקרה ללב של האנושות. שם אנחנו כבר עובדים בשביל הכלל.
אחרי הגאולה הפרטית, אנחנו עובדים על הגאולה הכללית. והגאולה היא לכוח החיים. הגאולה היא למה שכבר נמצא, כבר נוכח, כבר מדבר איתנו, אבל הכוח הזה הוא בבית האסורים. המוח מבולבל מדי בשביל להבין את הלב. המוח עסוק מדי. המוח לקח חשיבות לעצמו על חשבון הלב, ואז הוא לא נוכח, הוא לא נמצא. הוא לא באמת יודע. הוא לא באמת מבחין בין הטוב הנצחי והרע השקרי שחוסם את הלב. הוא לא מבין עד כמה חשוב ללב שהעולם הזה יהיה מתוקן. המוח רוצה להיות פרקטי, המוח רוצה להתקדם הלאה. אין הלאה, אין לאן ללכת, אין לאן להגיע. יש רק להתעסק במה נפגע ולפתוח את המחסומים. אין לאן לרוץ, אין מה לדעת, אין מה לגלות. בלי לב לא שייך לחפש חוכמה. כל החוכמה שאנחנו נחפש עד שגאלנו את הלב שלנו, זה רק איך לפייס את הלב. לא שייך חוכמה אחרת. החוכמה הגדולה שמסבירה לנו את העולם, נמצא כבר בתוך הלב שלנו, אם נצליח לפתוח אותו. הוא יספר לנו ויגלה לנו כל מה שנרצה לדעת. הכל הוא יודע. לכל דבר יש לו גישה, לכל מקום. הוא גדול יותר מהעולם, אבל אנחנו לא נצליח להגיע לשם כל זמן שהלב חסום. על בן אדם שבא לחפש את החוכמה ואין לו עדיין לב מפויס, עליו כתוב, למה זה מחיר ביד כסיל לקנות חוכמה ולב עין? כל זמן שהלב מפויס, לא משנה מה אנחנו נדע, מה אנחנו נכיר, גם אם נדע את כל התורה כולה בעל פה, אנחנו עדיין בגדר כסיל. כסיל לא יבין את זאת. מי זאת? זאת ששוכנת בלב. ולכן כאשר אנחנו מייחדים את הייחוד, מייחדים את שמו של הבורא, מייחדים את כל הכוחות, כל הרוחות ששוכנים באיברים שלנו, כל הרוחות ששוכנים בכל העולמות, ואנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוהינו, השם הזה שנותן לנו חיות, שנותן לנו כוח, שנותן לנו אפשרות להתקיים, השם אחד, הכל מתייחד, אבל איך אנחנו ניגש למקום הזה? איך אנחנו נכיר בזה? איך אנחנו נחיה את זה? ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך. אם אתה תפתח את הלב, אם אתה תפייס את הלב ותאהב אותו בכל חלק וחלק שבלבך, אז תוכל לחיות את הייחוד. ולכן בקריאת שמע, ששם אנחנו מייחדים, יש תיבות כמניין האיברים. כל איבר ואיבר מתייחד. לאן הוא מתייחד? ללב שמשם הוא מקבל חיים. כל איבר ואיבר יודע שחס וחלילה לא יפגע בלב. לא בלב הפרטי ולא בלב של הכלל. ולכן אנחנו תמיד מתפללים על בניין ירושלים, על החזרת הנפש הכללי בתוך העולם, וזה מכוון למה שקורה בתוך כל גוף וגוף, בתוך כל עולם קטן. יכוון ליבו כנגד קודש הקודשים, שמשם יוצא חיים לעולם. כן זה בעולם הקטן, וכן זה בעולם הגדול.
שם קודש הקודשים, שם החיבור בין הכוח שחי בתוך כל העולמות והכוח שחי בי כפרט. איפה שתי אלה מתנשקים? בתוך הלב שלי. אז נזכר, נזכר שוב, וכל הזמן נזכר, כל הזמן נזכור, זכור במוח ושמור בלב, לקדש את הכוח שחי בתוך כל העולמות, כי משם אנחנו מקבלים את היקר מכל.